דוגמה נוספת, אינטגרל של 2 כפול שורש x dx. אז הדוגמה הפשוטה די דומה לדוגמה הקודמת. אז כפי שאמרנו, קודם כל בואו נמיר את השורש לצורת חזקה. נעזר בכלל הזה. מותר להוסיף פה 1 ו-2. אז אני מוסיף על ה-x חזקת 1 מטעמי הדרכה. רשמתי פה 1 בקטן, ועל השורש אני מוסיף מעלה שנייה, מעלת השורש. נמיר כעת את השורש לצורת חזקה, ונקבל. אני עדיין לא מבצע את האינטגרל, אני רק רוצה להמיר את השורש לצורת חזקה. אז את ה-2 אני מעתיק, ואיך עוברים לצורת חזקה? רושמים x, בחזקה יש לנו שבר, קו שבר. תשימו לב, המעלה שבפנים היא תהיה למעלה. אני רושם פה את ה-1. המעלה שבחוץ היא תהיה למטה. פה אני רושם את ה-2. dx. יפה. עכשיו בואו נבצע את האינטגרל. אם כך, את ה-2 אני רק מעתיק. כי אמרנו, אם יש מקדם, את המקדם אנחנו מעתיקים, ואת ה-x בחזקת חצי, כן, את זה, אני מבצע לפי הכלל של החזקה, את האינטגרל של החזקה. איך מבצעים את זה? רושמים את x בחזקת חצי, מוסיפים לחזקה של החצי 1, ולמטה רושמים אותו דבר, חצי פלוס 1. יפה, והוציא. אם כך, מה קיבלנו? בואו נמשיך. קיבלנו את ה-2, אני יכול לעלות ללמעלה, הוא שייך ללמעלה, וזה יראה כך, 2x, בחזקה יש לנו חצי פלוס 1, חצי פלוס 1, זה 3 לחלק ל-2, במחשבון אם תעשו, כבר עשינו את זה בתרגיל קודם, או אפשר לשאול גם 1.5, לא קריטי. אני רושם 3 לחלק ל-2. ולמטה, או 1.5, זה אותו דבר. לרשום 3 לחלק ל-2 או 1.5, זה אותו דבר. ולמטה זה 3 לחלק ל-2. או 1.5, לא משנה. בואו נרשום 1.5. עכשיו תראו, אפשר לתקתק במחשבון. 2 לחלק ל-1.5 ולראות מה יוצא. את החלק הזה אפשר לתקתק במחשבון. הוספתי פה פלוס C. 2 לחלק ל-1.5, פשוט נתקתק את זה במחשבון. 2 לחלק ל-1.5, או לחלק ל-3 לחלק ל-2, זה לא משנה. שווה ו-ABC, שווה ABC. אלה הכפתורים במחשבון. והמחשבון ייתן לכם 1 ושליש. התשובה שלו תהיה של המחשבון 1 ושליש. הוא רושם את זה, תשימו לב, תנסו במחשבון, הוא רושם את זה עם כאלה פסיקים, 1 ושליש. כלומר, נקבל כאן אם כך, שזה שווה ל... 2 לחלק ל-1.5 יצא לנו 1 ושליש. עכשיו, יש לנו פה x בחזקת 3 לחלק ל-2, x בחזקת 3 לחלק ל-2 ועוד c. אז תראו, סיימנו, אפשר לתת את התשובה כך. אפשר גם להשאיר עם 2 לחלק ל-1.5, תאמינו לי, זה לא משנה, אתם תבינו את זה בהמשך. כאשר מחשבים תרגילים, חישובי שטחים בבגרויות, זה לא משנה אם נשאר כך או כך, לא קריטי. בכל אופן, בואו נמשיך. מי שרוצה לעשות עוד מבחינתי לעצור כאן זה מצוין. מי שרוצה להמיר את החזקה בחזרה לשורש יכול, ואז מה נקבל? נקבל 1 ושליש. איך ההמרה מתבצעת? רושמים את השורש, רושמים את ה-x, ה-3 שהוא נמצא למעלה שמים כאן, בפנים, וה-2 שנמצא למטה שמים כאן, והוציא. וכמובן, יותר נכון אפילו למחוק את ה-2 ולא להשאיר אותו, מכיוון שמקובל, אגב זה 3 פה אם אתם לא רואים, וגם פה זה 3. את ה-2 מקובל למחוק, מאחר ומקובל ששורש ממעלה שנייה, לא רושמים את ה-2. אז אפשר לוותר על המעלה השנייה.
זהו, סיימנו. בואו נעשה עוד דוגמה. אני מוחק, תסיימו להעתיק בבקשה. אינטגרל של 3 לחלק לשורש x. dx. תראו, יש פה גם מנה, גם שורש. הרעיון הוא לעבור לצורת חזקה. שיראה משהו בצורה הזאת. קודם כל יש מספר, בואו נזיז אותו, בואו נסיט אותו, בואו נעיף אותו שמאלה. עשיתי פה חץ, שמאלה. ואז איך זה ייראה? תמיד אפשר להכפיל את 3 באחת, מטעמי הדרכה אם זה לא ברור לכם. כמובן שאין באמת צורך, אבל אם בכל זאת מישהו רוצה לראות את זה בעיניים, אז הוספתי את זה. אם כך נקבל, נזיז את ה3 שמאלה, נקבל אינטגרל של 3 כפול 1, לחלק לשורש x dx. הזזתי את המספר, את המקדם, הצידה, שלא יפריע לנו. קודם כל אני אוהב לעשות הפרדה בין המספר לבין הביטוי עם ה-x. פה זה לחלק. השלב הבא, יש לנו פה שורש. בואו נמיר את השורש לצורת חזקה. איך ממירים שורש לצורת חזקה? באמצעות הכלל הזה. רק חסר לנו פה את האחת ואת השתיים, נעשה את זה. הוספתי כאן אחת על השורש, על ה-x, מכיוון שאם לא רשום על x המעלה שלו, המעלה היא אחת, ועל השורש גם אם לא רשום המעלה, המעלה היא שתיים. אז אני נוסיף פה שתיים. הוספתי פה שתיים, אם אתם לא רואים את זה. יפה. אם כך, מה קיבלנו? זה שווה ל... אינטגרל 3 כפול 1. עכשיו את ה-x בחזקת 1, כל זה שורש מעלה 2, באמצעות הכלל נמיר, זה יהיה x. כן, אתם רואים x, עושים כאן קו שבר, אני עושה קו שבר. ואז הבפנים שזה 1, לחלק לחוץ שזה 2. dx. בכלל, באופן כללי, אם אתם רוצים לזכור, כאשר מדובר במקרה הפרטי של, אני רושם את זה פה בצד, של שורש x, אני רושם את זה פה, כאשר מדובר בשורש x, אז זה מקרה פרטי של זה, אז אפשר לזכור שזה x בחזקת חצי. x בחזקת חצי. כי כפי שאתם רואים, בכל התרגילים עם השורש זה מה שקיבלנו, x בחזקת חצי. יפה. אז אמרנו את השורש ל-x בחזקת חצי. באמצעות הכלל הזה או באמצעות הכלל הזה. לא משנה איך שלא נסביר את זה. מה הדבר הבא? הדבר הבא, אנחנו רוצים לעלות את המכנה ללמעלה. אני רוצה לעלות את כל זה ללמעלה. מי מרשה לי לעלות את זה ללמעלה? הכלל הזה. אם יש לכם 1 לחלק ל-x בחזקת n, אפשר לעלות את זה ללמעלה, רק צריך לשים מינוס על החזקה. אז בואו נעשה את זה. אם כך נקבל אינטגרל 3x בחזקת מינוס חצי dx. העליתי את ה-x בחזקת חצי ללמעלה, וכשעושים את זה צריך להוסיף מינוס על החזקה. עכשיו סוף סוף זה מסודר, עד עכשיו רק סידרנו את זה לצורה התקנית על מנת שנוכל להשתמש בכלל של האינטגרל. רק עכשיו אפשר לבצע את האינטגרל. אז איך האינטגרל מתבצע? זה שווה ל... את ה3 מעתיקים ומבצעים את האינטגרל רק על הביטוי עם החזקה, על הביטוי שכולל את ה-x, x בחזקת מינוס חצי. אז איך מבצעים את זה? לפי הכלל הזה, מעתיקים את זה כמו שזה. x בחזקת מינוס חצי פלוס 1. במכנה זה מינוס חצי פלוס 1. פלוס c. וכאן כמובן שזה כפל. עכשיו בואו נתחיל לחשב. זה שווה ל-3 כפול x בחזקת... כמה זה מינוס חצי ועוד אחת? מינוס חצי ועוד אחת זה חצי.
לחלק למינוס חצי ועוד אחת, מינוס חצי ועוד אחת זה חצי. ועוד C. עכשיו, אם אני מחלק, הרי השלוש שייך פה ללמעלה, אז אם אני מחלק את שלוש בחצי, כן, אם אתם עושים את זה במחשבון, אז תשימו סוגריים, או תעשו שלוש לחלק ל-0.5, לא ל-1 לחלק ל-2. אם אתם תקתקים את זה במחשבון, שלוש, כי השלוש שייך פה ללמעלה, תשימו לב, לחלק לחצי, המחשבון ייתן לכם 6. כלומר, קיבלתם כאן, אני מצמצם טיפה מקום, נרשום את זה פה, אתם יודעים מה? נרשום את זה פה, קיבלתם פה 6, אין לי מקום. אז אני מפנה פה מקום ונמשיך, תסיימו להעתיק בבקשה. אנחנו ממשיכים, אתם לא צריכים להעתיק את זה, אני פשוט מחקתי את כל מה שהיה ועשיתי 3 נקודות, וזה השלב האחרון. וכפי שאמרתי לכם, אני רוצה לחשב את 3 לחלק לחצי, כי ה-3 הרי שייך לי למעלה. אז במחשבון אתם תקתיקים 3 לחלק לחצי שווה. ומה המחשבון ירשום לכם? ABC, הוא ירשום לכם 6, סליחה. זה מה שהוא ייתן לכם, 6. כלומר נקבל כאן שזה שווה ל-6, X בחזקת חצי ועוד C. זהו, סיימנו. מי שרוצה לקחת את זה עוד שלב, הרי מה זה X בחזקת חצי? אמרנו, זה שורש X, זה המקרה הפרטי של הכלל הזה. ושווה לזכור אותו כי הוא חוזר על עצמו, x בחזקת חצי זה שורש x, כלומר זה שווה ל-6 שורש x ועוד c. אז לרשום את זה כך או לרשום את זה כך, זה היי נוח, זה לא משנה, מה שבא לכם. בואו נמשיך לעוד דוגמה, אני מוחק.